מובא הרבה בספרים הקדושים שאחד מדרכי התשובה זה להחזיר אחרים בתשובה. כשאדם כבר, ברוך השם, זוכה לדעת שיש בעל הבית, יש בורא לעולם, יש את התורה שמלמדת אותנו ומנהיגה אותנו בדרך הנכונה. כשאדם מנסה, משתדל לקרב גם את הרחוקים, על ידי זה האדם זוכה שיעירו לו משמיים אור גדול מאוד של תשובה. אבל לא תמיד יש לנו את ההזדמנות לזה. לא תמיד אנחנו יכולים להחזיר אנשים בתשובה. אבל אומר רבנו דבר נפלא. כשאדם מתפלל על עם ישראל, זה נקרא שהוא מחזיר את עם ישראל בתשובה. אם אפשר לעשות את זה הלכה למעשה, במציאות, בעולם המעשה, מה טוב. אבל גם אם אי אפשר לעשות את זה בעולם המעשה, עצם העובדה שאדם מתפלל על עם ישראל, אומר רבנו, הקדוש ברוך הוא מוחה לאדם על עוונותיו. ההתבוננות הזאת, המחשבה שאנחנו חושבים על אחרים, וכשאנחנו מצטערים שאנשים רחוקים מהאמת, רחוקים מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתוך הצער הזה, מתוך המקום הזה מתפללים עליהם, אנחנו הרווחנו שני דברים. דבר אחד, שבאמת מקרבים את הרחוקים. דבר שני, שהקדוש ברוך הוא מוחה לנו על עוונותינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.